11 בבוקר, נמל 51, בדירה 13 מתעורר עידו מרקוס. בוקר טוב עידו. בוקר טוב שחר וטליה, דירה 16. רק צבי לא יוצא. תחנה הבאה, חיפה בת גלים. רק ככה, ליבי מדברת אותי. למה את מצלמת? כי כולנו נהיה אומנים נורא מצליחים יום אחד. אני לא יודע אם זה בשבילי. אבל המקום פה אינטנסיבי בטירוף. זו פעם שנייה שתופסים אותך מאוד שטוי. וזה קורה בפקות. קודם כל חשוב לי להבהיר לכם שהאגף שלכם לא משוגע, לא צפפתי. אם תמיד חלמתם לנסוע לפארי, אבל הכי רחוק שהגעתם היה כרמל צרפתי. מה, למה זה מזר? אתם רוצים להתחתן? על 4.5,000 שקל ליומיים, אל תגידי לי שאני לא יכול לעזוב. אני לא מרוויח שם 8. אני לא אמרתי שאתה לא יכול לעזוב. אני לא מרוויח שם 15,000 שקל. כאילו, למה לא להאמין? למה להיות אופטימי? רק הבעיה תוציא אותי לוזר בסדרת הזה, בבקשה. אז כל אחד לדירתו עכשיו? למה זה נוגע במקומות כאלה שאת בוכה? אני אמרתי משהו טוב עכשיו. מה, שאתה רוצה חיים אחרים? נשאר למי שנשאר.